שלום לכולם, ברוכים הבאים. באנו היום להגיד לכם איפה אנחנו נמצאים מדירקשן קולג'. אני ג'ק, מנהל של דירקשן קולג' ואחראי לכל דירקשן קולג' עם המורים וגם התלמידים. היום צריכים להודיע לכם, נגיד לכם המון תודה רבה לכולם שהצטרפו ליום חלוקת תעודות של תלמידים שלנו. היה מסיבה מדהים עם התלמידים שלנו שסיימו את הקורס של שנה ושנתיים. היום באנו להגיד לכם, היה תקופה של חופש לחודש. סיימנו את החודש והיום אנחנו התחלנו לפתוח את המקום חדש. שיפצנו ועשינו מקום יפה. יש לנו כמעט היום מעל 4 כיתות. כיתה רמה 1 ברמה 2 ברמה 3. באנו להגיד לכם שהיום אנחנו התחלנו את הרשימות של הילדים לכל התלמידים שרוצים ללמוד במכללה שלנו. הדירקשן קולג' התחילה ללמד גם ילדים קטנים וגם מבוגרים, נשים וגברים. אנחנו היום מתקדמים מאוד והתלמידים שלנו התקדמו ברמה גבוהה. רוצה לומר לכם, לכל מישהו וכל משפחה שיש לו ילד או ילדה מגיל 8 עד גיל 18. אנחנו כבר התחלנו לכל מישהו רוצה להירשם את הילד שלו, או בן שלו או בת שלו, אנחנו פתוחים משעה 9 בבוקר עד 10 בלילה, שיגיע לנו ואנחנו נרשם אותו. לפי הכיתות שאתם רואים, הכיתות זה כיתות של אנגלית וגם מחשבים. כל ילד שלומד מחשב חייבת שיהיה לו לפטופ מול העיניים שלו, ואנחנו מוכנים ללמד את הילדים את החומר. תודה רבה. זה אחת מהכיתות של הילדים שאנחנו מכינים לתלמידים שלנו. לא רוצים הכיתה שיהיה עמוס אנשים או התלמידים בפנים, שתלמידים צריכים להבין, כל תלמיד יושב בכיסא שלו, וזה משהו אסטרטגיה חדש שלא כמו בית ספר, זה אסטרטגיה של מכללה או קולג' שנמצא בעולם. זה כיתה הראשונה. נכון, זה כיתה של סייבר סקיוריטי. זה האנשים שלומדים היום בעולם בטכניקה חדשה. הסורה של כיתה זה כיתה של אסטרטגיה, איך ללמוד ולשבת, ללמוד את הסייבר סקיוריטי. שאתה יושב בכיסא שאף אחד לא נוגע בך ואתה לא מפריע לשני. זה כיתה מיוחדת ל-14 אנשים שלומדים ברמה הכי גבוה שמחר הם כבר מתחילים לעבוד בבורסה או בהייטק. ממש זה כיתה. כן, זה כיתה אחרת לגמרי. ברמה הכי גבוה שיש פה כרגע. למה? שהכיתה של התלמידים שלמדו שנה שעברה, למדו גם HTML, CSS, JavaScript, למדו, ועכשיו למדו Python, ועכשיו הם נכנסים ללמוד סייבר סקיוריטי. כי עשינו כיתה מיוחדת עם 2 מסכים, מסך אחד שעושה חזרה, במסך השני שממש אתה לוקח ממנו חומר. היום פה בכיתה הזאת זה כיתה מיוחדת שאפשר לבחור את המקצוע שאתה יכול להתקדם בו. מפה אתה יוצא עם מעלבה ואתה הולך ישר לגוגל לעבוד וכל מקום לעבוד בעולם. זה הכיתה הכי מיוחדת שעשינו. זה חייבים לכל ילד שיעבור 2 רמות, 4 רמות, ואז אחר כך יגיע לכיתה הזאת. כיתה מצוינת. מפה אתה מקבל תעודה של המחשבים ואתה הולך לאוניברסיטה וישר אתה הולך